היום אנחנו לומדים מסכת יבמות דף קי"ד, הדף היום מוקדש לידי תין עולם לכבוד צוות הדרן יבמות שהכינו את תרשימי יבמות, תודה רבה. אוקיי, אנחנו נתחיל את הדף, לא סיימנו את הדף של אתמול, אז בואו נחזור לבערך 10 שורות מלמטה. התחלנו עם המשנה על היבם הקטן שבא יבמה קטנה, קטנה, יגדלו זה עם זה, בעל יבמה גדולה תגדלנו, כן, אז בעצם אנחנו עכשיו הבנו אתמול שבעצם המשנה לא הולכת כפי שיטת רבי מאיר, שהוא אומר בעצם קטן או קטנה לא חוצים ולא מתייבמים, ולפי המשנה בעצם הם כן יכולים לעשות ייבום, רק לא יכולים לגרש, להתגרש בעצם עד שהם גדולים, אבל כן מצוות ייבום, וניסינו להגיד אולי מתאים לשיטת רבי מאיר, אבל לא הצלחנו, ואנחנו עכשיו מתחילים מהמילים קרי כאן. קרי כאן להקים לאחיו שם, בהלה ברכי הוא. כאילו אומרים, רגע, מה המטרה של מצוות ייבום? זה להקים שם לאחיו, עכשיו הוא קטן, הוא לא יוכל לעשות כזה דבר. אז אומרים, כן, כל המטרה זה להוליד ילדים, הם קטנים מדי. אז אומרים, אמר רבי, אמר קרא, יבמה יבוא עליה, כל דהו. בגלל שכתוב יבמה יבוא עליה, לא משנה איך, לא משנה הגיל, לא משנה שום דבר, אפשר לקיים את המצווה. רבא אמר, הוא מסביר בצורה אחרת, בלב האחי, נמי לא, בלב האחי, נמי לא מצית אמר, מי יקמידי דהשתה אסיר עלי, ולבטר שעת השעריה. ואמר רב יהודה אמר רב, כל יבמה שאני קורא בה בשעת נפילה, יבמה יבוא עליה, הרי כאשת אח שיש לו בנים ואסורה. אז הוא אומר בעצם, אפילו בלי זה, בעצם בלי הפסוק, לא היינו יכולים להגיד כך, כי בעצם יש משהו, אם נגיד, בואו נגיד את זה במילים אחרות, אם נגיד שהקטן לא יכול לקיים מצוות ייבום, אז אם הוא לא יכול לקיים מצוות ייבום, אז מה קורה? היא בעצם אסורה לו משום אשת אח, נכון? אז אומרים, אי אפשר להגיד שהוא לא יכול לקיים מצוות ייבום, כי אם הוא לא יכול לקיים מצוות ייבום כשהוא קטן, זאת אומרת שעכשיו היא אסורה משום אשת אח. Okay, אז בואו שוב נראה את זה בפנים. האם יהיה, מי כמידי, האם יש דבר שהשת אסיר עלי ולבטר שעתה, שעריה? לא הגיוני להגיד שעכשיו זה יהיה אסור, כי אין חיוב ייבום עדיין כי הוא קטן. ואז בעצם יש את האח, ואז בהמשך הזמן יהיה מותר. כלומר, אני לא צריך את הפסוק שלך הבאי, כי אפשר להוכיח את זה מהאופי של המצווה, זה שהוא לא קטן, הוא קטן. אי אפשר להגיד שהוא לא חייב, כי אם הוא לא חייב, היא אסורה לו. ואם היא אסורה לו עכשיו, אנחנו לא נתיר אותה בהמשך, כי הרי אמר רב יהודה אמר רב, כשיש יבמה שאין אני קורא בשעת נפילה, יבמה יבוא עליה. כלומר, אם בשעת נפילה ליבום, אי אפשר להגיד יבמה יבוא עליה, אין פוטנציאל. לדוגמה, אם נגיד שכשהוא קטן או כשהיא קטנה, הם לא יכולים לקיים יחסים, כאילו לא יכולים להיות ביחד, אז הרי כאשת אח שיש לו בנים ואסורה, אז ההלכה היא שאם בשעת נפילה ליבום היא אסורה עליו, זה כאילו יש לו בנים ואין חיוב ייבום בכלל, אז אף פעם לא יוכלו לקיים מצוות ייבום. ולכן, כן, ולכן הוא בעצם מוכיח שברור שהקטן יכול לעשות ייבום או קטנה. ואז הגמרא אומרת, אמה חינם, אולי באמת זה כך, אולי אתה צודק, כאילו בכיוון הפוך, אולי באמת, בגלל שהיא אסורה בשעת ייבום, כי הם קטנים, אחד מהם קטן, אז אולי באמת אי אפשר לקיים מצוות ייבום. אז הם אומרים, לא, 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 זה לא נכון, כי המקרא, כי ישבו אחים יחדיו, אפילו בין יום אחד. אחים, איך שהם אחים, אפילו אם הוא רק בין יום אחד, בשעת המוות, עדיין יכולה לקיים מצוות ייבום, ולכן אנחנו מניחים שכל עוד הם ראויים לביאה, הם כן יכולים לעשות את המצוות. אוקיי, אז בעצם יש לנו שתי גישות, אם לומדים את זה מלהקים להקים ש, או בגלל האופי של המצווה, שאם נגיד שאפשר לקיים את זה עכשיו, אז היא תהיה אסורה. אם היא אסורה, אז הרי אי אפשר להתיר אותה בהמשך. עכשיו אנחנו עוברים למשהו שהיה מאוד מעניין במשנה, לפחות אני חושבת שזה מעניין, שיש לנו מצב שהיבמה טוענת, אני הייתי איתו ל-30 יום, בעצם הוא כינס אותה, זאת אומרת, הביא אותה הביתה, והם גרים יחד במה שנקרא בייחוד, כאילו לבד בבית, או כאילו לבד בחדר לפחות. ואחרי 30 יום היא טוענת,
הוא לא קיים מצוות ייבום איתי, כאילו הוא לא בעל אותי, והוא טוען שהוא כן בעל אותה. אוקיי? זה הופיע במשנה ככה, היבמה שאמרה בתוך 30 יום, כן? קודם זה היה בתוך 30 יום, ואז אחרי 30 יום, אז אם זה בתוך 30 יום, והיא טוענת לא נבעלתי, קופין אותו שיחלוט, ואנחנו מאמינים לה, אוקיי? דרך אגב, הרבה פעמים בסוף מסכת יש לנו דברים שכאילו כבר מכינים אותנו למסכת הבאה. וזה אחד מהדברים שהם עוד בסיסים בתחילת מסכת כתובות. שהגבר, זה דווקא הפוך, הגבר טוען שלאישה לא היו בתולים. ואם כן, הוא נתן לה כתובה כאילו היא בתולה, כי זה סכום יותר גבוה, והוא טוען שהיא לא הייתה בתולה. אז גם יש דברים דומים כאן מבחינת למי מאמינים, כאילו זה מסוג הדברים שרק הזוג יודע, וזה מאוד קשה לדעת מי משקר ומי לא. אז הוא טוען, בעלתי אותה. היא טוענת, הוא לא בעל אותי. אז אם זה בתוך 30 יום, קופין אותו שיחלוט, אם לאחר 30 יום, מבקשים ממנו. כאילו, בלשון בקשה, אבל לא בלשון כפייה. אוקיי, שוב, כפייה זה תמיד, צריך, כן, לעשות דברים, אפילו אפשר להטיל סנקציות, בכדי שהוא יעשה. אז הגמרא שואל, מה נתן לדעת תלתין יום, אם לא כמעין השנפשי? כאילו, כל העניין של ה-30 יום, אנחנו מניחים, שיש חזקה, שתוך 30 יום בעצם, אם יש גבר ואישה שמתייחדים יחד, בטוח כמו יחסי מין, כאילו לא בטוח, אבל כמעט בטוח, שאם עברו 30 יום, כנראה שהם עשו בעילה. אם זה לפני 30 יום, אז אין את החזקה הזאת, ולכן דווקא קופין אותו, אם זה פחות מ-30 יום, אם היא טוענת לאחר 30 יום, זה כבר בעיה. זה כאילו שיש, כן, גבול מסוים למתי אפשר להתחיל להתלונן. כן, גם טענת בתולים, נראה עוד דקה, שהטענת בתולים שהופיע בכתובות, גם זה יזכירו כאן, כי זה משהו דומה. עד מתי יכול הבעל לטעון, אה, לא ראיתי לה בתולים. כן, האם אותו דבר, כן, הוא מניח שהוא טוען, אה, לא בעלתי אותה השנה, כן, ועכשיו מתברר שאין לה בתולים, זה יראה קצת מוזר, כן, לבוא אחרי שנה. אז כאן, מי הטענה שאומר, זה דווקא 30 יום, שאנחנו מניחים שאחרי 30 יום כנראה הם כמו יחסים, ואמר רבי יוחנן, רבי מאיר דתניא, טענת בתולים, הנה, בדיוק אותו דבר, עד מתי אפשר לטעון טענת בתולים? כל 30 יום, דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, נסתרה לאלתר, לא נסתרה אף לאחר כמה שנים. מה זה נסתרה כאן? נתייחדו, אם הם היו ביחד בחדר ולא אף אחד אחר, הוא דווקא טוען, באופן מיידי אנחנו מניחים שכבר כמו יחסים באותה לילה, ואם כן, כן, אולי יש לו יום יומיים, אבל לא יותר מזה לבוא ולטעון בתולים. לפי רבי מאיר, יש לו עד 30 יום. אוקיי? ואם הם לא התייחדו ביחד, אז יש לו טענת בתולים אפילו לאחר שנה, או כמה שנים הוא אומר. אז רבא עכשיו אומר, לא, אפשר, אז אם כן, המשנה הולכת לפי רבי מאיר, שזה מאוד מעניין, כי דיברנו שהחלק הראשון בטוח לא רבי מאיר, וזה קצת מוזר שהגמרא אפילו לא שואלת על זה. רבא אמר, אפילו תאמר רבי יוסי, עד כאן לא קם רבי יוסי הטעם, אלא בארוסתו דגיספה. הוא רוצה להבחין בין המקרים, בצורה מאוד מעניינת. אי אפשר להשוות ייבום לנישואים. למה? בנישואים, אם הוא התייחד עם הארוס שלו, כן, בוא נגיד, הם התחתנו, ועכשיו הוא מייחד איתה, ואז הוא תואם טענה בתולים כעבור 31 יום, אנחנו לא נאמין לו לפי רבי מאיר, כן? לפי רבי יוסי, כן, בטוח שלא נאמין לו, כי אפילו אחרי יום אחד לא נאמין. עכשיו, זה הכל, לפי רבי יוסי, אנחנו לא נאמין לו אחרי יום אחד, או כאילו בוא נגיד יומיים או משהו כזה. כי אנחנו מניחים שהוא קיים מצוות כן הבעילה באופן מיידי. אז אומר לו רבא, זה לא נכון לגבינו. שם רבי יוסי אמר את זה בארוסתו, שהוא החליט להתחתן איתה ומאוד אוהב אותה, כן, יש לו תשוקה אליה, אבל אשת אחיו, אבל כאן, היא נפלה לייבום, לא בטוח שהם אוהבים זה את זה, כן, ראינו אפילו שיש מצבים אולי שונאת אותו וזה. מי זה אז בזי זמינה? אולי רשי מסביר, אולי הוא בוש ממנו, אולי כן, זה קצת מוזר, כאילו, היא האישה של אחיו, זה ייקח לו קצת זמן להתגבר על העניינים האלו ולבעול אותה. אז כאן אפילו רבי יוסי יגיד שזה לא לאלתר, אלא יש לו 30 יום. כן, ולכן רבא מנסה להסביר את משנתנו גם לפי רבי יוסי, שזה גם פותר את הבעיה שאיך הרשע כרבי מאיר, לא כרבי מאיר והספר כרבי מאיר.
עד שכופין אותו לחלות. עכשיו מה אומרים? אם אנחנו נאמין לה שהיא לא נבלה, אז כופין אותו לחלות, כי אחרת האישה הזאת תקועה. אז אומרים, אבל היא לא בדיוק תקועה. לא חייבים חליצה, אפשר לעשות ייבום. עד שכופין אותה לחלות, נכפנו לייבם. למה אנחנו לא אומרים לו? תשכב איתה, כאילו תקיים יחסים איתה. אז אמר רב, בשגיתה יוצאת מתחת גדר. אנחנו מדברים במצב שהוא כבר נתן לגט. כלומר, נגיד הם היו נשואים 22 יום, כן, פחות מ-30, הוא מגרש אותה, והיא עכשיו טוענת, אבל הוא לא עשה ייבום, אז עכשיו אני חייבת חליצה. במקרה הזה, אפילו אם הוא טוען, אני בעלתי אותה, כופין אותו לחלוט, כי זה בתוך 30 יום ואין את החזקה הזאת. כן, אם זה אחרי 30 יום, אז לא כופין, מבקשים. אז רב אומר, כנראה הוא כבר גרש אותה, וזו הסיבה שלא אומרים לייבם, כי אחרת אפשר להכריח אותו גם לייבם. עכשיו, זה קצת מוזר, כן, אולי הוא לא רוצה לקיים יחסים איתה, אבל בסדר. אבל אם כן, הוא היה צריך לחלוץ לה, נכון, מההתחלה. אז בעצם הם אומרים, למה אין פתרון כזה? כי רב טוען, ואמרתי את זה כשקראנו את המשנה, שכנראה מדובר כאן שהוא נתן לגט. עכשיו הגמרא רוצה להגיד, מברייתא אחרת, לא בדיוק ברור שהוא נתן לגט, כי בואו נראה. מיטיבי, יבמה שאמרה בתוך 30 יום לא נבלתי. כיוון שהוא אומר, בעלתי, בין שהוא אומר, סליחה, לא כיוון, בין שהוא אומר בעלתי, בין שהוא אומר לא בעלתי, כופין אותו שיחלוץ. אוקיי? אז זה בדיוק המקרה שלנו. היא טוענת, 30 יום לא נבלתי, בתוך 30 לא נבלתי. לא משנה מה הוא אומר, בעלתי, לא בעלתי, אנחנו לא מאמינים לו, מאמינים לה כי החזקה, כאילו, הולכת לכיוון שלה, שלאו דווקא, כן, בתוך 30, שבטוח שהוא כן מכסים איתה, אם כן כופין, אוקיי? זה לא קשור לענייננו עדיין מבחינת ההוכחה נגד רב. לאחר 30 יום מבקשים ממנו שיחלוץ. אוקיי? זה בדיוק כמו המשנה. עכשיו יש עוד מקרים בברייתא. היא אומרת נבלתי, והוא אומר לא בעלתי, הרי זה יוציא בגט. אוקיי? עכשיו, אם זה לאחר 30 יום, והיא טוענת נבלתי, סליחה, היא אומרת נבלתי, והוא טוען לא בעלתי, אנחנו מאמינים לה, והרי זה יוציא בגט. היא לא צריכה חליצה, גט זה מספיק. הוא אומר בעלתי, והיא אומרת, לא נבלתי, כן? הוא טוען, אני בעלתי אותה, היא אומרת, לא נבלתי. אף על פי שחזר ואמר, לא בעלתי, אוקיי? כאן יש מקרה, שבהתחלה הוא אמר בעלתי, אז הוא שינה את עמדתו ואמר, לא בעלתי, צריכה גט וחליצה. אוקיי? כאן מה מופיע? שאם היא אומרת, לא נבלתי, היא צריכה גם, כאילו, מה הבעיה? זה, אוקיי, ודיברנו על זה אתמול, אבל לא בדיוק היה לנו זמן, אז עכשיו אני אפרט. בעצם, במקרה הזה, אם עברו 30 יום, אנחנו לא כופים אותו, אנחנו רק מבקשים ממנו לחלוץ. מה אם הוא לא חולץ? אז בעצם מה יוצא? האישה הזאת, בעצם, היא אמרה על עצמה שהיא לא עשתה חליצה. אז אם הוא לא נותן לחליצה, זה מה שאנחנו קוראים לפי הלכה, ורש"י אומר את זה, שוויה לנפשה חתיכא דאיסורא. היא גרמה לעצמה להיות אסורה, כי רק לפי המילה שלה היא לא נבלה. הוא טוען שכן. אז היא, בגלל שהיא מדברת על עצמה, היא יכולה לאסור את עצמה, אז היא אוסרת את עצמה להתחתן עם כל אחד בשוק. אז אם הוא לא חולץ, אנחנו מבקשים ממנו, אבל בגלל שאנחנו לא יודעים מי אומר את האמת, אנחנו לא קופים, כבר עברו 30 יום. החזקה אומרת שכנראה הוא בעל אותה, וכאן אפילו הוא משנה את עמדתו, ובהתחלה טוען, בעלתי. אז הוא אומר, לא בעלתי. זה לא משנה, בגלל שבהתחלה הוא טען בעלתי, ובגלל שיש חזקה, שכנראה אם היו נשואים, או כאילו, הוא כינס אותה כבר 30 יום לפני, כנראה כאילו יחסים, אם כן, לא מכריחים אותו לחלוץ לה, אבל מי רוצה להתחתן מחדש, היא צריכה שני דברים. היא צריכה גם גט, כי זה שהם חיו ביחד, כאילו היו נשואים, זה מצריך גט, וגם צריכה חליצה, כי אם הם קימו יחסים, אז היא צריכה גט. אם לא קימו יחסים, היא צריכה חליצה, אז אנחנו לא יודעים מה קרה, אז מה, כאילו היא צריכה שניהם בכדי להתחתן עם מישהו אחר. עכשיו, מה רואים מכאן? שכנראה לא מדובר במצב שהוא כבר נתן לגט. כי אם הוא כבר נתן לגט, לא צריך להיות כתוב כאן, צריכה גט. אוקיי? זה הוכחה נגד רב. אז שתי תשובות. אמר רבי עמי,
צריכה חליצה עם גיטה, מה שהם אומרים, כפי נתן לגט, כמו שרב אמר, הם פשוט אומרים, הגט שהיא קיבלה זה לא מספיק, בנוסף על הגט היא צריכה חליצה, כי אולי הוא לא קיים יחסים איתה בכלל, ואז היא עדיין חייבת ביבום, והגט לא מתיר את היבום. רב אשי אמר, הטעם גט לזיקתו, הח גט לביעתו. יש שני סוגים של גיטים, אוקיי? יש גט, כאילו אם במשנה מדובר שהוא נתן, סליחה רק שנייה, הטעם גט ל... רק שנייה, כן, לא תיבה גט, רק שאני לא אתבלבל שנייה. יש גט שבעצם מוריד את הזיקה ביניהם, ויש גט שמוריד את הנישואים, אוקיי? בעצם את הביאה שהייתה. אז כאן בעצם יש לנו גט לזיקתו, עכשיו, מה למדנו בגט לזיקתו? למדנו כבר לפני המון דפים, שאם אין גט אחר גט וכל מיני דברים שכאלה, מה אם יבם נותן גט ליבמה? שהם לא היו נשואים, נכון? והוא סתם נותן לגט. מה למדנו? זה בעצם מספיק כדי לאסור אותה עליו, מדין לא יבנה, נכון? כי הוא בעצם אומר, אני לא מעוניין להתחתן איתה. אז במשנה, מה שרב אמר, שהוא נתן גט בשביל הזיקה, כדי להגיד, כן, אני רוצה, כן, שזה בעצם פוסל אותו מלקיים מצוות ייבום, וזה בדיוק מה שרב הסביר. הסיבה שלא מציעים ייבום כאן זה כי גם ייבום אסור, כי הוא כבר נתן לגט לזיקה, גט ליבמה, לא גט לנשואה. ומה שכתוב במשנה כאן, שהוא צריך לתת לגט לביאתו, בגלל שאנחנו נניח שהוא קיים יחסים איתה, אז צריך לתת לגט כי הם היו כאילו נשואים. אז זה גט לנשואים, זה שני גיטים שונים, ואז זה לא בעיה כאן, אוקיי? זה לא סתירה למה שאמר רב. עכשיו היה מקרה, היינו שניהם מודים, דעתו לקמי דרב, היו מקרה ששניהם מודים שלא נבלו, אבל רש"י מסביר לנו, שזה בדיוק המקרה שהייתה בברייתא, שנכון שהוא אמר שלא נבעל, לא נבעל אותה, אבל בהתחלה הוא אמר כן בעלתי, אוקיי? אז תזכרו רש"י ששניהם מודים שלא נבלה, ומעיקר אמר בעלתי, אנחנו רוצים, רש"י אומר ונראה את זה בהמשך, שהמקרה הזה בעצם הבסיס המקרה של של המשנה בעצם, אוקיי? שניהם מודיעים, עתו לקמי דרבה, אוקיי? אז בעצם שוב, היה מקרה בדיוק כמו בברייתא, שהוא טען, בעלתי, היא טוענת, לא בעל אותי, ואז הוא חוזר ואומר, נכון, לא בעלתי אותה, וזה היה אחרי 30 יום, כן, הם לא מוסרים לנו כל הפרטים, אבל זה ברור מההמשך, אמר לו, רבה, חלוצו לה ושרי לה תיקרא, אוקיי, הוא אומר, תעשה חליצה ותתיר אותה. אמר לרב שכביה לרבה, והתניה צריכה גט וחליצה. הוא אומר, זה לא מספיק לחלוץ לה, בגלל שעברו 30 יום, ובגלל שבהתחלה הוא אמר, בעלתי אותה, היא גם צריכה גט מהנישואים, זה לא מספיק לעשות חליצה. אז אמר לה, איתניה תניה, רב אומר לרב שכביה, אם באמת יש ברייתא כזאת, כאילו אני לא הכרתי, אבל אם יש ברייתא כזאת, כנראה אתה צודק, ואז הוא צריך גם גט. בא מיני הון ברי דרב נחמן מדי רב נחמן. הון ברי דרב נחמן, יש הרבה אומרים שזה רב הונה ברי דרב נחמן, קראו לו גם כנראה הון, כן, קיצור. אז הוא שאל את רב נחמן אביב, צרתה מהו? דיברנו מקודם, שהיא יכולה, מה שנקרא שוויה לנפשך את יחד איסורה. היא טוענת, לא נבלתי. שזה אומר, היא טוענת שלא קיימה מצוות ייבום איתה. אם הייתה צרה, השאלה כאן, אם אנחנו אומרים שוויה לנפשך יחד איסור, יש לנו ויכוח כאן, יש לנו גם חזקה שבעצם הם כן נבלו, כי היו נישואים יותר מ-30 יום. אבל מה קרה? היא טוענת שלא. היא יכולה לאסור את עצמה, זאת אומרת, שהיא בעצמה לא קיימה מצוות ייבום, כן, היא אסורה לכל אדם שבשוק. מה לגבי צרתה? בדרך כלל, החליצה שלה או הייבום שלה פותרת הצרה. עכשיו אנחנו לא יודעים אם היא קיימה מצוות ייבום או לא. אז ולפי ההלכה, היא בעצם אוסרת את עצמה להתחתן לשוק. אבל האם היא יכולה לאסור את הצרה? כאילו הצרה חשבה, היא כבר התחתנה מעולה, כן? אני יכולה, היא קיימה מצוות ייבום בשבילי, אני פתורה. אז אם אנחנו אומרים, שוויה לנפשך יחד איסורה, זאת אומרת,
היא רק אוסרת את עצמה, אבל הצרה לא, אז מה הדין? יוצא משהו מוסר כאן, כאילו היא בעצם לא מותרת לשוק, אבל הצרה מותרת לשוק על בסיס זה שהיא הייתה היבם יותר מ-30 יום. אז מה עושים עם הצרה? אז אמר לה, אם היא אסורה, האם היא מותרת? אז אמר לה, אחי מפני שאנו קופים ומבקשים, תאסר צרה. אז אומרים, זה שאנחנו סומכים על האמירה שלה בכדי לאסור אותה ולבקש או לחפות, זה תלוי במקרה, את היבם לחלוץ לה, זה לא אומר שנאסור את הצרה, באמת, בגלל שזה הבסיס שווי על הנפש החתיכת ייסורה, היא רק נאמנת לגבי עצמה, אבל לא לאסור שום בן אדם אחר, דווקא הצרה מותרת. אז יוצא משהו מאוד מעניין כאן. במשנה היו שלושה חלקים, עכשיו אנחנו מגיעים לחלק האחרון. הנודרת הנאה, אני חוזרת למשנה לשנייה, הנודרת הנאה מיבמה, חיי בעלה, קופין אותו שיחלוץ לה. נכון, אם היא אומרת, אני נודרת לא לקבל שום הנאה מהאח שלך, כי אני אומרת לבעלה, אם זה כשהוא עדיין היה בחיים, אז קופין אותו שיחלוץ לה. אבל אם היא אמרה את זה לאחר מיטה בעלה ורק רוצה לצאת מהחיוב ייבום, אז בעצם רק מבקשים ממנו, אבל לא קופין אותו. ואם נתכוונה לכך אפילו בחיי בעלה, אם זה היה די ברור שהיא אמרה את זה בחיי בעלה בכדי להימנע ממצוות ייבום איתו, אז גם רק מבקשים ולא קופים. אז הגמרא מביאה משנה, תנא נתן, כן, משנה במסכת נדרים. בראשונה היו אומרים, שלוש נשים יוצאות ונוטלות כתובה. כן, שוב אנחנו נכנסים לעניינים, מתי מאמינים לאישה, מתי לא. אז בהתחלה, אם אישה הייתה מגיעה ואומרת את האמירה הזאת, אוקיי, שלוש אמירות שנראה. הן יוצאות, זאת אומרת, אפשר לחפות את הבעלים, שוב, סנקציות וכאלו, שבסופו של דבר הוא חייב לעשות את זה ברצון, אבל אפשר לנסות לחפות אותו, לתת גט, והן מקבלות את כסף הכתובה, כי הן לא עשו שום דבר לא נכון. מה זה? האומרת, תמאה אני לך, אם היא נשואה לכהן, ומישהו אונס אותה, הרי היא אסורה לו. אם היא באה לבית הדין ואומרת, תמאה אני לך, כאילו היא טוענת, שמישהו אנס אותה, מאמינים לה ומכריחים אותו לגרש, והיא לא יכולה, היא לא מבטרת על כספי הכתובה, כי זה אונס. השמיים ביני לבינך, שזה אומר, ויש דרכים אחרות לפרש, אבל היא אומרת, אתה לא מקיים יחסים איתי, או שהוא פשוט לא רוצה, כן? והיא פשוט אומרת, בעלי לא שוכב איתי כמו איש ואישה אמורים, כן, להיות. או אולי הוא כבר אין לו יכולת, אולי הוא לא יכול להוליד ילדים, והיא טוענת את זה. אוקיי? אז, מה זה השמיים ביני ובינך? הרי אף אחד אחר לא יודע. אז השמיים עידים ביני לבינך, שאתה לא שוכב איתי בכלל, או כאילו לא מקיים מצוות עונה איתי. נטולה אני מן היהודים. אם היא אומרת, אני נודרת הנאה מכל יהודי. אוקיי? למה שהיא תגיד כזה דבר? יש כאלה שאומרים, שכנראה מדובר שקיום יחסי אישות זה קשה לה, פיזית. ולכן היא אומרת, אני לא מוכנה לעשות את זה עם אף אחד. אז בהתחלה, אישה שטוענת אחד מהטיעונים האלו, כולם זה לא אשמתה בעצם, והיא נאמנת לקבל את הכתובה. חזרו לומר, שלא תהי אישה נותנת עיניה באחר, ומקלקלת על בעלה, אלא, אוקיי, אז נגיע לזה עוד דקה, זה היה בראשונה, אז ראו שנשים ניצלו את ההזדמנות, והיו בעצם רואים גבר אחר. עכשיו, אישה לא יכולה להתחתן עם שני גברים. אז מה היא עושה? טוענת איזושהי טענה שקר, ואומרת, כן, אני נשואה לכהן, אבל מישהו אנס אותי, וכן, יאללה, אני רוצה לצאת החוצה, גם לקבל כסף טובה, וגם כדי שאני אתחתן עם מישהו אחר. אילו, הם היו חשדו בנשים, אוקיי? אולי היו מצבים שכאלה, שנשים עשו כאלה דברים. ובואו נגיד את זה במילים אחרות, אנחנו מכירים את זה מכל מיני עניינים, שהרסו את זה לאחרים. כן, כמו כל מיני דברים במדינה, לדוגמה, כן, שיש אנשים שמנצלים כל מיני דברים, ואז זה גורם לבעיות למי שעושה את זה באמת, כן? אז כך, בגלל זה, מה הם אמרו? שהאומרת מאה אני לך, תביא ראייה לדבריה, היא חייבת להביא ראייה שמישהו אנס אותה, זה לא הכי פשוט, אבל כן, צריכה להביא הוכחה. השמיים, כן, זה כל הבעיה בימינו, באונס או הטרדה מינית, כן, לך תוכיח, זה מאוד קשה. השמיים מניר בינך, יעשו דרך בקשה, אם היא טוענת שהוא לא מקיים יחסים איתי,
אז לא כופין אותו, אבל מבקשים ממנו, כאילו אנחנו לא יכולים לחפות, כי מי יודע, אני סתם אומרת את זה. נטולה אני בין, מן היהודים, יפל חלקו ומשמשתו. תהיה נטולה מן היהודים. בעצם מה אומרים לה? הוא יפר את הנדר עכשיו. הבעל יכול להפר נדרי אשתו, אבל רק לדברים ששייכים לו. אז זה שהיא לא רוצה, כן, לקיים יחסים עם אף גבר אחר, אין לו יכולת להפר. אבל את החלק שקשור אליו, הוא יכול להפר. אז הוא מפר את החלק שקשור אליו, והיא אסורה לכל היהודים, אבל מותרת לו. מה זה קשור ולמה מביאים את זה? אז היא באה אליו. נטולה מן היהודים ליבם מהו. כשהיא אומרת, אני נודרת שלא אשכב עם שום גבר יהודי, והיא נשואה למישהו, אז האם היא התכוונה גם לכלול את היבם? עכשיו, למה שהיא לא הייתה מתכוונת ליבם? האם הוא חלק מהנדר הזה? למה לא? כי בעצם מה היא אומרת? היא אומרת, בואו ניקח את כל הגברים האפשריים לי, ואני אסורה, כן, אני נודרת הנאה מהם. היבם, תוך כדי שהיא בנישואים, היבם אסור לה, כי הוא אשת, היא אשת אחיו. אז אולי היא לא התכוונה בכלל ליבם. ולכן אם היא אומרת נדר כזה, והבעל מת, אולי היא מותרת ליבם, כי אולי הוא לא היה כלול בנדר שלה. מעניין. אז מי מסקה דעת את מה התבעלה ונפלה כמי יבם או לא? כאילו, האם היא הלתה על הדעת שבעלה ימות בהמשך, ואולי היא תיפול ביבום, ואם כן, היא בעצם התכוונה גם ליבם, כי הוא פוטנציאל ל... כי הוא מחסה מין איתה, או לא? רב אמר, יבם אינו כבעל. לא, הוא לא, היא אף פעם לא הלתה על דעתה שזה כך. ושמואל אמר, יבם הרי הוא כבעל, היא כן חשבה עליו. אז אמר רבי, כן, ואז, כאילו מה זה אומר כבעל ואינו כבעל? אז רש"י מסביר, אינו כבעל, שיהיה צריך להפר כבעל. זאת אומרת, כשהיא נופלת ליבום לבעל, ליבם, הוא לא צריך להפר את הנדר. כי בעצם הנדר לא היה שייך לו בכלל, אוקיי? אז או האם אנחנו אומרים שהוא כמו הבעל, כן? ואז הנדר כן היה שייך לו, שהיא כן העלתה על הדעת שהיא טיפול ליבום. אז אמר רבי כבתי דירב מסתבר. יותר רגיוני להגיד שהיא לא העלתה על הדעת, שהוא לא כלול בנדר, למה? תתנן, הנודרת הנאה מיבמה בחיי בעלה, כופין אותו שיחלוץ, מהמשנה שלנו אפשר להוכיח, עכשיו אנחנו מבינים למה הגענו לזה. אם היא נודרת הנאה בחיי בעלה, אז כופין אותו שיעשה חליצה. אם איתה דמאסק עדתה, אם היא הייתה מעלה על הדעת, מה אמרנו במשנה? שאם היא אמרה שהיא נודרת מהנאה מהיבם, והיא התכוונה לכך שאני לא רוצה לקיים, אני לא רוצה לקיים את הגיבום איתו, בהמשך לא כופין אלא מבקשים. וכמה כתוב, אם היא נודרת הנאה מיבמה בחיי בעלה, כופין אותו שיחלוץ, כי אנחנו מניחים שהיא לא חשבה על זה שהיא טיפול ליבום. אז מה רואים? האישה בחיי בעלה לא חושבת על היבם בעצם, חושבת שהוא תמיד יהיה אסור לה מבחינת זה, כן? אם איתה דמאסקה דעת, אם היא הלתה על הדעת, עוברים עכשיו למובט, מבקשים מבעלה, זה היה אמור לי פה בקטגוריה, שכנראה הלתה על הדעת שיהיה מצוות ליבום, ואם כן, רק מבקשים ממנו ולא כופין אותו. אז הגמרא אומרת, okay, ואז הם אומרים, רגע, לא חייבים להגיד כך. יש סיבה אחרת שהיא לא עלתה על הדעת, שהיא טיפול ליבום. עכשיו, מתי נופלים ליבום? רק אם אין ילדים. אז הם אומרים, אחר במה הסכנה, המשנה דיברה במקרה, באישה שיש לה בנים, דקול היה לו, מה סקדעתי? כי אני לא חושבת. אם אין לה ילדים עדיין, היא מעלה על הדעת שאולי יהיה מצוות ליבום. אבל המשנה דיברה כשהם אמרו, שאם היא עשה את זה בחיי בעלה, כופין אותו, כי לא חוששים שהיא עשתה את זה רק כדי לצאת ממצוות ייבום, כי לא עלתה על הדעת, למה היא לא עלתה על הדעת? כי אין לה בנים. סליחה, כי יש לה בנים. יש לה בנים, היא בכלל לא חושבת על ייבום בכלל, כן? היא לא מניחה שהילדים ימותו לפני האבא, ואז היא טיפול ייבום. אז אומרים, רק, לפי מה שאתם אומרים עכשיו, אין לה בנים מה? מבקשים? אבל אם אין לבנים אז מה? אז יצא שרק מבקשים ממנו אם היא עשתה בחיי בעלה. אם כן, הדתני, אם נתכוונה לכך, הרי מה כתוב במשנה? אם היא התכוונה לצאת ממצוות ייבום, אז רק מבקשים. אז שם היו צריכים, אפילו בחיי בעלה, מבקשים ממנו שיחלוץ לה,
לפלוג ולדי בדידה, יהיו צריכים לכתוב שם במה דברים אמורים, בשיש לבנים, אם באמת זה תלוי אם יש לבנים או אין לבנים, היו צריכים לכתוב את זה במפורש במשנה, אבל אין לבנים מבקשים, אלא זה שלא מופיע, שמע מינה לא שנה יש לבנים ולא שנה אין לבנים, כופין אותו כרב, שמע מינה. וזה מוכיח כשיטת רב, שבאמת אנחנו מניחים שהיא לא חושבת על ייבום אפילו אם אין לבנים. אוקיי? וזה לא קשור, וזה לא עניין, וזה כנראה ההוכחה לרב, ובכך הדרן הלך בית שמאי. פרקים אלו מאוד קצרים, עכשיו אנחנו עוברים לפרק הבא, שממש מתקשר למה שראינו בקופיות, כי בקופיות ציטטנו המון מקרים מהמשנה, כאן יש לנו את כל משניות הפרק, קרוב מה שנעשה היום, עד סוף היום, זה המשניות של כל הפרק, וקצת גמרה בסוף. אוקיי. כאן אנחנו מדברים על החרש והפיקחת וכל זה והחרשת והשוטה וכל מיני מצבים כאלה. תקשיבו לדף משלהן שמדברות על זה בצורה מאוד מעניינת ומנסות להכניס קצת ריאליה כאן, אוקיי, לתמונה. אני רואה את המקרים כאן כממש תיאורטיים, לא שאין נשים כאלה, אבל מה הסיכויים שיש ייבום עם מצבים כאלה, ודווקא יש פיקחת וחרשת וזה וזה. כן, מה שיוצא כאן, הם מנסים להגיע לרעיון שעומד מאחורי כל זה. מה קורה כשהניסויים מדאורייתא, מה קורה כשהניסויים מדרבנן, מה קורה כשיש שיול, יש חיוב מדאורייתא של ייבום, אבל איסור עריות מדרבנן, כל העניינים אנחנו משחקים עם, כן, אולי אפשר להגיד, כן, איך אומרים את זה? אני יודעת את זה באנגלית, at the expense of החרשת הזאת, כן, החרשת דילמת, אנחנו ממציאים כל מיני מקרים בכדי ללמוד לקחים וללמוד הרעיונות שעומדים מאחורי הדברים ואיך המנגנונים עובדים, אוקיי? אז ככה, טוב. עוד לא נעלה, יש לנו עוד שתי דקות עד שנגיע למצגות. טוב, נתחיל את המשנה. חרש שנשא פיקחת, הוא פיקח שנשא חרשת. אם אחד מהם חרשים, כן, שוב מדובר על חרש אילן, כן, בימינו זה שונה לגמרי, כי אנחנו רואים אותם בדרך אחרת, לא כחסרי דעת וכאלה דברים, כן, אז צריכים, כן, אנחנו לא מדברים כרגע הלכה למעשה, יש הרבה דיונים, איך אנחנו דנים בה, באנשים בקטגוריה הזאת בימינו, אבל אז תפסו אותם בצורה מסוימת, יש להם נישואין רק מדרבנן, אם רצה להוציא, יוציא, כן, אם הוא רוצה לגרש, הוא יכול, אוקיי, גם פיקח שנעשה חרשת, או הפוך, חרש שנעשה פיקחת, ואם הוא רצה לקיים, יקיים, הם יכולים לשאר נישואין, הם יכולים להתגרש, כשם שהוא כונס ברמיזה, כך הוא מוציא ברמיזה, מה זה ברמיזה? כמו ש, עכשיו, בשונה, אוקיי, וכאן נדבר על זה, מבחינת הרעיונות שעומדים מאחורי הדברים, דווקא נישואים חייבים הסכמתה. גירושים היא לא חייבים הסכמתה, חוץ מתקנת רבנות נרשום, שתקן את זה הרבה שנים אחרי הגמרא. בזמן הגמרא היא לא צריכה, הוא צריך, אוקיי? הוא צריך רצון, זה כל העניין של מסורבת גט, שאם הוא לא רוצה, אי אפשר כן, להכריח אותו. אז עכשיו אומרים, כמו שהוא התחתן איתה ברמיזה, כן, הוא הראה לנו, הוא לא דיבר, אבל הוא הראה לנו בג'סטות או משהו שהוא רוצה, כך הוא מוציא ברמיזה, אז הוא יכול את הגירושין, אותו דבר להראות את הרצון שלו. פיקח שנשא פיקחת ונתחרשה, אם רצה יוציא, אוקיי, רואים כאן דרך אגב, שהם לא חושבים שאין לו דעת בכלל, כי אם לא היה לו דעת, לא היו סומכים על הרמיזה. כנראה בקטגוריה קצת אחרת, שיש בו דעת, אבל לא יכול לבטא את זה, אבל הוא כן יכול לבטא בג'סטות, וזה מספיק. אז בעצם אומרים, הניסויים בעצמם הם רק דרבנן, והדרך לצאת זה דרבנן, והכל מסתדר, כי הכל היה ברובד הדרבנן בלבד. אבל אם זה פיקח שנשא פיקחת ונתחרשה, יפכה לחרשת בהמשך. כאן, אם רצה יוציא ואם רצה יקיים. כאן אין בעיה שהיא התחרשה, כי זה, אין לנו כשם שנכנס כך יוצא ברמיזה, כי הם נכנסו בדאורייתא, אבל לא צריך את ההסכמה שלה לגירושין, אז זה בסדר. אבל נשתתת, לא יוציא, וזה מה שלמדנו כבר אתמול או שלשום, אם היא נשתתת, אז לא יוציא, כי אנחנו מודאגים שינהגו בה מנהג הפקר, אז לא מאפשרים לו. נתחרש הוא או נשתתה, אינו מוציאה עולמית. הוא כבר, אם הוא היה פיקח בזמן הנישואין, נישואין דאורייתא, אינו יכול לעסוק ירושין דרבנן, אי אפשר לצאת מהנישואין הזה.
אמר רבי יוחנן בן לוי, מפני מה האישה שנתחרשה יוצא, והאיש שנתחרש אינו מוציא? כאילו הוא שואל, אני לא מבין את הרעיון מאחורי זה. אמרו לו, אינו דומה האיש המקרש, לאישה המתקרשת, בדיוק מה שאמרתי מקודם. שאישה יוצא לרצונה ושלא לרצונה. הוא צריך את הרצון שלה בגירושין, והאיש אינו מוציא אלא לרצונו, ולכן צריך את הדעת שלו. אם הוא היה פיקח ונתחרש, זה בעיה. העיר רבי יוחנן בן גודגדה על החרשת שסיעה אביה, שיוצאת בגט. כן, האבא הסיע אותה, זה דאורייתא, אפשר להוציא אותה בגט. כי יש תוקף דאורייתא, האבא הסיע אותה, והיא יכולה לצאת בגט למרות שהיא כבר לא ברשות אביה. אמרו לו, אף זו כיוצא בה. כאילו, כאן שוב זה מוכיח שלא חשוב שהיא יוצאת כשם שהיא נכנסת, כי הדעה שלה זה לא חשובה בעניין הגירושי. עכשיו נתחיל את כל המקרים המסובכים האלו שראינו מהשיעור הקודם, ויאללה, בואו נעבור אחד אחד. שני אחים חרשים, נישואין שתי אחיות פיקחות, אוקיי? נראה כל מיני מצבים כאן, במצב הראשון, שיש נישואין על ידי חרשים, או שהוא או היא או אולי שניהם. אוקיי? אז יש שני חרשים שנישאו על הפיקחות, שתי אחיות, או שתי אחיות חרשות, כאילו יש שני אחים חרשים ושניהם חרשות, או שתי אחיות אחת פיקחת ואחד חרשת, אוקיי? כאילו שוב, הם חרשים, והנשים, אחד כן, אחד לא, או שתי אחיות חרשות, ואז כל האופציות לגברים, נישאו לשני אחים פיקחים, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים אחד פיקח ואחד חרש. עכשיו, במצב הזה, יש רק נישואין דרבנן, בכל הנישואין, כי בכל מצב יש מישהו אחד חרש לפחות בכל זוג. אז אם אחד מת, אוקיי, בואו נחזור למקרה הראשון, שני הגברים הם חרשים, אחד מת, אז הרי אלו פטורות מן החליצה ומן היבום. כל הנשים נשואות מדרבנן, אז אשתו של החרש שמת, נופלת ליבום לשני, השני נשוא לאחותה ברובד הדרבנן, אז בא זיקת ייבום מדרבנן, כן? והעריות מדרבנן דוחה, כי זה אחות אישה, דוחה את חיוב הייבום. אוקיי, זה המקרה הראשון. אוקיי, מקרה שני. עכשיו שאני אבדוק, אוקיי. אם היו נוכריות, אוקיי? כאן, אוקיי, אין לנו טבלה, אוקיי? אבל פה פשוט נמשיך. אם היו נוכריות, יכנוסו. אוקיי? אם הנשים לא היו אחיות, אז אפשר להתחתן עם השנייה, ואם רצו להוציא, יוציאו, הם יכולים לגרש אותם, כי שוב הנישואין היו רק בתוקף דרבנן, היבום היה רק מדרבנן, אז הגירושין רק מדרבנן, זה בסדר. אוקיי, מקרה הבא, שני אחים, אחד חרש, אחד פיקח, חזרה למצגות. אוקיי, אז יש לנו חרש ופיקח, ונישואין לשני אחיות פיקחות. אוקיי, אחיות הם שניהם פיקחות, ואח אחד חרש. אז זה תלוי בסדר. מת חרש בעל הפיקחת, אם החרש מת ועכשיו הפיקחת נופלת ליבום, עכשיו ייבום כאן זה רק מדרבנן. וגם לא, האמת זה לא כזה משנה. כי הפיקח כבר נשוי לפיקחת, ברובד הדאורייתא, הפיקחת השנייה נופלת ליבום, זה אחותה, אז מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? תצא משום אחות אישה. כן, זה אחות אישה וזהו. כן, מקרה הבא. מת פיקח, בעל הפיקחת, אבל אם דווקא הפיקח הוא זה שמת, והפיקחת נופלת ליבום עכשיו לחרש, שנשואה לאחותה שהיא פיקחת, ושם הנישואין רק היו ברובד הרבנן, כי החרש לא יכול להתחתן עם מישהי מדאורייתא, אז מה יעשה חרש בעל הפיקחת? מוציא אשתו בגט, שזה יכול, כי נישואין מדרבנן, גט מדרבנן, אבל זה לא מתיר לפיקחת להתחתן איתו, כי ברובד הדרבנן הוא היה נשוא לאחותה, ולכן כאילו שוב, הפיקחת למה צריכה גט? כי אנחנו קוראים לזה אחות זקוקתו. הרי יש זיקת ייבום מאחותה על החרש הזה, ברובד הדאורייתא, וברובד הדאורייתא הוא לא נשוי לפיקחת הזאת, כן, לאשתו הראשונה, ולכן כן, הוא מוציא אותה בגט, והפיקחת אסורה לעולם, היא לא יכולה להתחתן עם החרש, כי בעצם זה אשת אח, והיא בעצם כאן יוצא מצב שהיא פשוט פטורה מייבום, אוקיי? ואז היא אסורה לעולם. אוקיי, רק שנייה, כן, נכון, לא. כאן היא אסורה לעולם, כן, כאן הבעיה. מה הבעיה? הוא לא יכול לחלוץ לה כי הוא חרש, והוא לא יכול לייבם אותה, אז מבחינת לא רק שהיא אסורה לו, כן, סליחה, היא לא יכולה להתחתן איתו,
אבל ברובד הדאורייתא היא חייבת, אז היא פשוט תקועה לגמרי, היא לא יכולה להתחתן עם אף אחד, כי אין לה דרך לצאת מהנישואין, כאילו סליחה, מחיוב ייבום, אופס, מה עשיתי? סליחה, אוקיי, היא לא יכולה לצאת מחיוב ייבום, בגלל שהוא נשוי לאחותה ברובד הדרבנן, אז לכן היא, אין לה יכולת ייבום, אין לה יכולת חליצה, אז היא תקועה, זה באמת מצב לא טוב. אוקיי, נמשיך. שני אחים פיקחים נישואים לשתי אחיות. פיקח ופיקח, נשוי לחרשת ופיקחת. אחת חרשת, אחת פיקחת, מת פיקח בעל החרשת. מה קורה? הפיקח מת, החרשת נופל ליבום. אז שוב, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? תצא משום אחות אישה. כאן זה, כן, אחות אישה, כי הפיקח ופיקחת נישואים מדאורייתא. אז בעצם, מת פיקח בעל הפיקחת, בעל החרשת, כן. אז הפיקח בעל הפיקחת תצא משום רק שנייה, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? כן, יש כאן טעות, זה אמור להיות החרשת פטורה מייבום, יש טעות בטבלה כאן. אוקיי, אז החרשת בעצם פטורה מייבום בכלל, בגלל איסור אחות אישה. מת פיקח בעל הפיקחת, מה יעשה פיקח בעל החרשת? אם הפיקח שנשוי לפיקחת מת, ואז הפיקחת נופלת לייבום, מה קורה? מוציא את אשתו בגט, ואת אשת אחיו בחליצה. אז החרשת, כן, הפיקח צריך לגרש את החרשת, ואשת אחיו הוא יכול לעשות לה חליצה, אוקיי? רק שנייה, כן, כי כאן, כי כאן הוא פיקח, איך זה שונה מהמקרה הקודם? במקרה הקודם היה חרש, ולא היה אופציה לחליצה, כי הוא לא יכול לעשות חליצה, אוקיי? כאן הוא יכול לעשות חליצה, אז מעולה. אוקיי, מקרה הבא, שני אחים, אחד חרש ואחד פיקח, פיקח וחרש, נישואין שתי אחיות, אחד פיקח ואחד חרשת, פיקח לפיקחת, חרש לחרשת, מת חרש בעל החרשת, אז מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? תצא משום אחות אישה, שוב החרשת, זה אותו דבר, היא פטורה מייבום, כי הוא נשוי מדאורייתא לאחותה, ומת פיקח בעל הפיקחת, מה יעשה חרש בעל החרשת? אותו דבר מקודם, מוציא את אשתו בגט, החרש, אבל הוא לא יכול לעשות חליצה וגם לא יכול לעשות ייבום, אז אשת אחיו אסורה לעולם. אוקיי, זה מאוד דומה, כן? זה מה שאמרנו מקודם, זה רק מקרה עם שינוי קצת. שני אחים, אחד חרש ואחד פיקח, נשואים לשתי נוכריות, פתאום אנחנו מחוץ ל, כן, לא אחיות, אלא שתי נוכריות פיקחות, אוקיי? אז שוב, יש חרש אחד, כל השאר פיקחים, מת חרש בעל הפיקחת, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? כן, בגלל שהיא נוכריה, אז אוכלת או מייבם, זאת אומרת, היא לא אשת אחיו, היא לא אחות אשתו, אז הוא חולת או מייבם. ומת פיקח בעל הפיקחת אבל, והפיקחת עכשיו, כן, מה יעשה חרש בעל פיקחת? כונס ואינו מוציא לעולה. הוא חייב לעשות ייבום איתה, כי היא לא אחות אשתו, אבל מה הבעיה? הוא לא יוכל לגרש אותה, כי החיוב ייבום מדאורייתא, והיכולת שלו לגרש זה רק יכולת רבנן, ולכן היא נשואה לו לעולם. כן, סליחה שזה מאוחר, בואו ננסה לפחות לסיים את המשנה. שני אחים פיקחים, נשואות שתי נוכריות, אוקיי? אחד פיקחת, אחד חרשת. מת פיקח בעל החרשת, אוקיי? הפיקח שנשוא לחרשת מת, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? אותו מקודם חוץ מזה שהם לא אחיות. אז מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? כונס, ואם רוצה להוציא, יוציא. כן, הפיקח יכול להתחתן עם החרשת ויכול לגרש אותה בגט, אין בעיה. כי שוב, לא חשוב לנו היא, כי הגירושין זה הוא ולא היא, כן? ואם רוצה להוציא, יוציא. אוקיי, זה מותר. עכשיו, מת פיקח בעל הפיקחת, ואז מה יעשה פיקח בעל החרשת? עכשיו הפיקח, יש לו, זה בסדר, או חולץ או מייבן, גם יכול לעשות הכל, כי היא פיקחת. שני אחים, אחד חרש ואחד פיקח, נישואים לשתי נוכריות, אחד חרשת ואחד פיקחת. Okay, כאן יש חרש וחרשת ופיקח ופיקחת, והם לא אחיות. מה, מת חרש בעל חרשת, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת? כונס, אז שוב, פיקח בעל הפיקחת, בגלל שהם לא אחיות, הוא יכול לכנוס את החרשת, אז כונס, ואם רצה להוציא, יוציא. ומותר, כן, הוא מותר לגרש אותה. ומת פיקח בעל הפיקחת, אבל אם מת הפיקח, מה יעשה חרש בעל החרשת? כונס, הוא יכול לקיים מצוות ייבום הפיקחת, כי היא לא אשתו, כן, היא לא אחות אשתו.
אבל ברגע שהוא מתחתן איתה שוב, אינו מוציא לעולם. הוא אסור לגרש אותה. אוקיי, נסיים כאן להיום, ונמשיך מהגמרה בשיעור הבא. כן, זה מהדפים הממש מסובכים, המשניות מאוד מאוד מסובכות, אבל מקווה שתוכלו גם לחזור על זה, כי עשיתי את זה די מהר, אבל האמת היא, זה מאוד חזרתי, כי זה אותם רעיונות שהחירש יכול להתחתן רק ברובד הדרבנן, כן, אבל היבום זה דאורייתא, ואז, כן, ולא יכול לגרש ברובד הדאורייתא, ולא יכול לחלוץ, אז זה מכניס לסיטואציות בעייתיות, שלפעמים אין פתרונות גם, אז טוב, עם זה נסיים להיום, שיהיה יום טוב לכולם.